סבתא שלי מקרר שהוא מקרר הפלא. אף פעם לא חשבתי שיש מקררים שכאלה. כל פעם שנכד מגיע דבר טעים לבקש, סבתא פותחת הדלת ותמיד תמיד יש. זה סתם מקרר רגיל, בכלל לא גדול, לא שמן. אז איך זה תמיד יש בו יש ואף פעם אחת אין בו אין? אני באמת לא יודעת איך זה תמיד מסתדר שיש במקרר מספיק למאה נכדים או יותר. היום באמת חשבתי שצריך לשאול ילדים, אולי יש לכל הסבתות מקרר מיוחד לנכדים?